הכל סגור. נו, גם כן טובה. בסדר. מה יש? פרש ג'וס. אז זה טוב. כן, נכון. 100%. לא שמתי לב לזה, לא חשבתי על זה. נו, אז זה בסדר, זה גם כן טוב. העיקר שזה בסדר. יופי, אילן. אתמול צלצלת פעמיים. פעמיים? אתמול פעמיים צלצלת, כן. וראיתי היום בטלפון. נו, טוב, כנראה שלא שמעתי. לא כנראה, זו עובדה שלא שמעתי. אבל היום זה בסדר. אוקיי, אילן. יופי. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה. ושיהיה לך ככה גם מחר. מחר אתה מתחיל לעבוד שוב פעם. מחר עומדים. אין ואין יש לבעל זרות. אמר רק טוב מה. מסתדנה, לבריות, הנה. נתתורי קצת. מסתדנה למון. פרש ג'וס, אני סוסוס, סוסוס. חתי ננה, פלו לא יתרע. תביא בכל עולם שישמעו אותה. כן, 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 כן. זה של לולו. זה שלך. לא שמתי למון, שמתי ג'וס. אין דבר, מה ששמת זה טוב. כן, אבל זה אותו דבר, אחר כן. דילת דילת, בחיים תאי. סלט מהנות היו. סופ, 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 סופ היה. לא, לא, איך אתה? בסדר גמור? מצוין. מצוין, אני very good. Very good. מצוין. Yan natin yung ano yung sinos natin na juice. Sarap. Queso. Na iba siya ba? Lo takir. Hi lo takir siya at yung dapat kong kakayahan. Aso ni Taber lehol. Aba mamas kain. Grabe ang sarap. לא הזמנו בשר. אין, מחר הזמן, אין, אז אחרון. מה, זה אחרון כבר? מביאו חודש. מצוין, טוב מאוד. Gawa ko to, ha? Mamash taim. At chafit. ברצינות, את שפת. תודה מיין. נכון. אני שפת. שבע, שמונה שנים אני כבר אומר את זה. שמונה שנים. שף דווחו. תודה אבא. אני שפת. אבא אומר. Kumakain talaga ng soup dapat guys. Una muna yung soup and then yung main course. Pero pagsabay na natin. Pati ang soup masarap. Gama marak tayo ni Oda ba? Sila kami lukot gamit lebanim. Ibe dapat. Biyakad. Nakon. Pero lo mas pitcher ka? Lo, tu vas ir a ser mas yes. Kami tsak na nasa. Ya top top, lo top lo top, lo top ni. Ito kami pagkumakain ni Lolo Maing. Madami pinag-uusapan. Mm.
شوفي ما تفضل آخر بكري عندي عليها عندي عليها خواهي نشاء الله خواهي شخصتي أعبار لما؟ لما تشخى لو؟ هيني لا رأيتي تاكل تنجدر لا رأيتي ما شادي تصريح كده أتصريح يا بوي تقلقها لا ما אתה אומר? קום אוף בחוץ אבא, אה? טוב מאוד. הסלט שמתי זה. לא לימון. طيب نعم هل هناك قليل كمان يمانو فينا حميكونا بس مسرب كمان Tada-da! Kain tayo.